אני מאוד מאוד בעד תושבי עמונה, ולכן אני לא מוכן לשקר להם, לא מוכן לעשות עליהם סיבוב, ולא מוכן להוליך אותם שולל. וצריך פה עוד פעם להדגיש, חוק ההסדרה, גם אם הוא יעבור בקריאה שנייה ושלישית, הוא לא יחול על תושבי עמונה. כי פסק דין חלוט ניתן הרבה לפני שהתחלנו בכלל בהליך החקיקה. ולכן אין שום קשר בין חוק ההסדרה לעתידה של תושבי עמונה. ומבחינתי חוק ההסדרה זה פשוט להרים להנחתה לכל אויבי ההתיישבות, לכל היריבים, לכל האויבים של מדינת ישראל. אין בזה שום חיזוק להתיישבות, אלא פגיעה בהתיישבות.